אתם מה מתרחש בחול הבוסטנים בלילה בו שותקים הצרצרים והתנים מופיע לו פתאום מאי משם ואי מזה אפס איזה מין גמד ענק אני חושב כזה השד יודע איזה שד אותו כל כך מריץ לכל המשמשים ניגשו ועושה חריץ בכל התפוזים הוא מנקב נקבוביות ובפירות הנגועים הוא שם הקבוביות אבל יותר מכל אוהב הוא לקופף בננות מקופף הבננות הרי ראיתם בצדי דרכים עכשיו אתם יודעים מי מסמן את הפלחים תודו שככה לא היה בכלל נראה פלפל לולי מיודענו הזריז גם בו טיפל זהו אשר מושך את הפתמות בלימונים תנחשו מה הוא עושה לרימונים אני צריך לומר לכם כמעט חטפתי שוק שרק שמעתי מה שהוא עושה לארטישוק קופף בננות מקופף הבננות לראות אותו אפשר עם איזה אינפרה צעיר אם כי מה שרואים זה רק הפס שהוא משאיר תרד אל הבננות אם אתה לא מפונק ושם אומרים אולי תוכל לשמוע את הקנק כל התפקיד הזה, עתיר המאזין, ירש מאבותיו הנפילים הננסים. מהם למד הוא טריקים מדי לילה בלילו, אבל כיפוף בננות, זאת ההברקה שלו.